שלום חברות וחברים, תודה שאתם מצטרפים אליי, שבת שלום. 26.12.2015, היום, יום שאנחנו צריכים להיזהר בו מדרמה. הירח היום עדיין מלא, עדיין בסרטן, הוא נמצא במולות לפלוטו ובמרובה לאורנוס. זה עושה את הרגשות שלנו הרבה פחות יציבים מהרגיל, אנחנו יכולים להיות דרמטיים כשלא צריך להיות דרמטיים, אנחנו יכולים להיכנס לפינות סתם, אנחנו יכולים קצת להתעצבן מהר. היום מאוד מאוד חשוב שאנחנו נהיה בקשר עם כל מה שקורה אצלנו בפנים, שנסתכל פנימה לפני שאנחנו מדברים, שנרשה לעצמנו להיות עצמנו, גם אם זה אומר שאנחנו לא כמו האחרים, אנחנו לאו דווקא משתתפים בכל מה שאחרים אומרים. תקחו את זה מאוד באיזי היום, ותהיו אמיתיים עם עצמכם, לא על חשבונם של אחרים. יש משהו באותנטיות הזאת שנדרשת היום, כדי שאנחנו באמת נגדל ונתפתח. אנחנו לא יכולים להיות צבועים היום, ואם אנחנו ננסה זה רק יביא לפיצוץ. אז באמת, עדיף להיות אמיתיים עם עצמכם ועם אחרים, ולוותר על משהו, או לעשות אותו בדרך שלכם, כשזה עדיין קטן, מאשר ללכת על זה, ואז שזה כבר גדול, להפר שם את העניינים. יש קצת חוסר החלטתיות בשמיים היום, עם המולות למרקורי, אבל בסך הכל, נתתי לכם גיידלנים די יפים, איך כן כדאי להתנהג. ונוס בזווית מאוד יפה לציר הדרקונים היום, מה שאומר שדברים שאנחנו כן נרצה להיות מעורבים בהם, דברים שאנחנו כן נבחר לעשות, אנחנו נוכל מאוד ליהנות מהם היום, ועם האנשים שאנחנו עושים את זה איתם. אז שיהיה לכם שבת כיפית, שתהיה לכם שבת שלום. אנחנו מקווים שיתחיל לנו שבוע נפלא. חג שמח לכל מי שחוגג קריסמס כמובן. אנחנו נתראה מחר. תודה שהקשבתם.